אני רוצה לומר לבנים, אולי אתם לא רואים, למשפחה, אולי אתם לא רואים מה נמצא בחוץ, אבל כשהגעתי קצת מאוחר, ראיתי שיש בחוץ רבבות. כנתינתה, כך נתינתה. רבבות אנשים שלמדו ממנו בחיים, שקיבלו ממנו תורה, והם נוהרים מכל הארץ לבוא לנתינתה של נשמה. יש לי הרבה סיפורים לספר לילדים, לבנים, לבנות, על אבא שלהם, אין ספור. אבל סיפור אחד שלא סופר פה. מסילת ישרים כותב בשער חסידות, שמי שאוהב את ישראל, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו ושומע את תפילתו. אז הרב אלישע, אהובנו, היה מאוד מקושר לאבא עליו השלום. ופעם אחת, בתקופת הכאב הגדול שלפני חומת מגן, היו פיגועים, יריות, והממשלה עמדה קשורת ידיים ולא עשתה דבר, ואנשים עשו הפגנות פה, הפגנות שם, ואני זוכר שהרב אלישע כאב לו, והוא רצה לארגן תפילה גדולה בבנייני האומה, וביקש מאבא שיבוא. ובאמת הייתה שם תפילה וצעקה. והוא סיפר לי, הרב אלישע, שלמחרת הבוקר הוא הלך להתפלל עם אבא בוותיקין, והרב העיר לו פנים ואמר לו, דע לך, התפילה שלך נשמעה. עוד יום יומיים תראה מה יקרה. הוא באמת אומר, יומיים שלושה אחר כך, היה מבצע חומת מגן שהוריד בעשרות אחוזים את כל הפיגועים שהיו. זה הביטוי לכך שכשאדם אוהב את ישראל, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו, לא רק שומע תפילה, אלא גם רצה השם אלוקינו בעמך ישראל, תפילתם תפילתם מהרה באהבה, תקבל ברצון. אני מספר סיפור קטן, כי כבר אנשים מחכים, אבל זה סיפור אחד מיני אלף על כוח התפילה המיוחד שהיה לו. תהי נשמתו צרורה בצרור החיים.